שלום לכולם. בהרצאה הקרובה מה שאני אנסה להסביר זה בעצם איך להעריך את המיזם שלכם, איך לבדוק שאתם מוכנים להשקעה, כשההשקעה זה כנראה הצעד הראשון המשמעותי שרוב האנשים חושבים. עוד צעד אחד שיכול להיות משמעותי זה פשוט שתהיו מספיק רווחים שתוכלו להתקיים. אז כפי שמיכאל הציג אותי, אני גלעד, אני מנהל את התחרות, וזה בעצם הידע המצטבר שלנו בשנים האחרונות, זה מותאם גם לביסטק וגם בכלל לחיים. אוקיי, אז קודם כל נדבר כאן על הקריטריונים, הראינו גם את השקף הזה בכל הסדנות, אני חוזר עליו עכשיו, כי תכלס, על פי זה אתם נמדדים. אנחנו מחפשים קבוצה שיש לה, אנחנו מחפשים בעצם טכנולוגיה, חברה שמובלת עם טכנולוגיה, שהצוות שלה הוא חזק והשוק הוא גדל. והסדר הזה הוא מאוד חשוב. קודם כל, מה שאנחנו מחפשים זה טכנולוגיה, אוקיי? לרובכם אין הרבה ניסיון, אתם לא מכירים את השווקים. מה שאתם כן, אתם יכולים להביא את הטכנולוגיה. הטכנולוגיה זה האסט, זה הדבר שיש לכם ביד, או תשמעו במהלך ההרצאות איך אפשר להגן עליו, למשל על ידי פטנט. אז קודם כל חייבת להיות לכם טכנולוגיה, טכנולוגיה משמעותית. הדבר השני שחשוב, אוקיי, זה צוות. צוות זה גם יכול להיות בהתחלה בן אדם אחד, אבל עדיף שהצוות יהיה עם מספר אנשים. השילוב של טכנולוגיה טובה וצוות חזק יעזור לכם להתמודד גם עם השוק. יכול להיות שבהתחלה תגיעו למשקיעים, יגידו לכם, וואלה, יש לכם טכנולוגיה מעולה, צוות טוב, אבל השוק שבחרתם לא מתאים, תוכלו לשפר את זה, תוכלו לעשות איזה שינוי מסוים בטכנולוגיה, למצוא לזה עוד יישום, וככה לרוץ הלאה. אנחנו בסופו של דבר מחפשים את השילוב של כל הדברים האלה. מה בעצם אתם צריכים לעשות? יש כאן טבלה שאולי קצת נראית בהתחלה מורכבת, אבל זה בעצם הכלי שבו אתם יכולים להעריך את עצמכם. יש לכם בשלב הזה, שאתם כותבים תקציר מנהלים, כלי, אתם יכולים לבוא ולהסתכל ולראות את המצב שלכם. אנחנו בודקים אתכם על פי ארבעה קריטריונים, גם משקיעים יבדקו אתכם על פי ארבעה קריטריונים. אחד זה הטכנולוגיה, הדבר השני זה הצוות, השלישי זה השוק, והדבר הרביעי זה הפלן. בעצם מה שאתם הולכים להציג, זה יכול להיות executive summary, זה יכול להיות presentation, זה יכול להיות elevator pitch. זה בעצם הדבר שאתם באים להציג. כשהמטרה שלכם היא להציג משהו, להגיע לרמות האלה שיש לכם דברים. ככל שיש לכם דבר שהוא נמצא בתחתית הרשימה, שימן שרמת הבשלות שלכם יותר נכונה. תגידו לי רגע, אני חייב להגיע בכל הדברים לאותה הרמה, כאילו להגיע כולם ברמה העליונה, אני אגיד לכם לא. מה שאנחנו מחפשים, מה שמשקיעים מחפשים, שתגיעו לרמה מסוימת, במשך המצגת אני אציג את האדפטציות לכל אחד מהתחומים הטכנולוגיים. מה שחשוב עוד פעם גם להבין, שתחום אחד לא בהכרח מפצה על תחום אחר. מה שמודגש באדום בראש כל סעיף זה מה המינימום, אוקיי? אם אין לכם טכנולוגיה ואין לכם הבנה טכנולוגית מעמיקה, אין לכם מה לעשות, לפחות לא בביסטק. אם אין לכם את הדחף בצוות ואתם לא מוכנים להתמיד, עוד פעם, אתם לא באמת יזמים, חבל לכם להתחיל עם הרעיון. בסופו של דבר, ההצלחה זה לא עניין של זבנג וגמרנו, זה הרבה עבודה, זה עבודה לאורך זמן. מרקט, עוד פעם, אתם צריכים לחפש מוצר שעונה לצורך אמיתי. בתוכנית עצמה צריך שיהיה מאוד ברור מה היעדים שלכם ומה אתם רוצים לעשות. אתם חייבים גם לחסות בתוכנית הזאת את כל ההיבטים. אם לא תעשו את הדברים שבאדום, חבל בכלל לכתוב את התקציר מנהלים, ובעצם את הכלי הזה כדאי לכם לקחת אותו בסוף כתיבת תקציר מנהלים ולבדוק האם אתם חושבים שאתם עונים על כל הדברים האלה. אתם יכולים כבר עכשיו לעשות לכם וי ליד כל אחד מהדברים. ברשותכם עכשיו נצלול לעומק. אז כפי שאמרתי, המינימום שאתם צריכים שתהיה לכם טכנולוגיה מעמיקה, הבנה טכנולוגית מעמיקה. זאת אומרת שאם אתם הולכים לתחום של מדעי החיים, חשוב להבין את התהליכים, לא רק את המולקולה שאתם עובדים איתה, גם מה ההשפעות של זה. ואם זה תוכנה, אז עוד פעם, אתם צריכים להסביר מה המשמעות של התוכנה. לא צריך לכתוב, לא צריך למשל לציין, וראינו את זה הרבה באידיאה, אני אכתוב את זה ב-C#, ב-PHP, MySQL. פחות אכפת המימוש עצמו, כמו שחשובה ההבנה מה אתם הולכים לעשות, איזה רכיבים יש. היישום חשוב, יותר חשובה ההבנה.
הטכנולוגיה שלכם חייבת להיות קוסט אפקטיבית, אתם חייבים להבין כמה כסף יעלה לפתח את הפרוטוטייפ הראשוני שלכם, וכמה יעלה לייצר את זה. עכשיו, אם אתם בונים אתר אינטרנט, כנראה שהעלות פיתוח והעלות להגעה לשוק, הם בערך אותו הדבר, אבל אם אתם הולכים בתחום של מדעי החיים או בתחום של קלינטק, בהתחלה כנראה אתם צריכים לעשות איזה פרוטוטייפ, ניסוי, ורק בשלבים יותר מאוחרים תוכלו להוציא את הכסף. אז אתם צריכים לבדוק שהפתרון שלכם באמת ישים. דבר נוסף, וזה מופיע גם, ראים את זה הרבה ברעיונות, אתם צריכים לקבל חוות דעת של אנשים. כרגע לרובכם אין פטנטים, אתם צריכים פשוט למצוא את האנשים שנראה לכם שאתם יכולים לסמוך עליהם, ולקבל מהם את החוות דעת. זה יכול להיות פרופסור, זה יכול להיות המשובים של השופטים. אתם צריכים לקבל מהם שני דברים. אחד, שדבר הזה ישים. יכול להיות שיש לכם משהו מאוד יפה, אבל הוא לא ישים. רעיון, טכנולוגיה מגניבה, לא ישימה, אין מה לעשות איתה, וטכנולוגיה שהיא נובל. הרמה הבאה של הבשלות, אם אתם באים עם פרוטוטייפ, אוקיי, עם דמו, זה כבר עושה את ההבדל. לכל אלה שאומרים שמשהו הולכים לפתח אפליקציית אייפון, אתר אינטרנט, הדמו שלכם יכול להיות מאוד פשוט, פשוט תעשו מסכים, קחו פאורפוינט ופיינטברש, תציירו איך המסכים נראים, זה כבר יסביר לאנשים מה אתם הולכים לעשות. כמובן שהרמות הבאות מעל זה, זה גרסת אלפא, בטא, יש בטא סגורה, כל מיני דברים כאלה. בניסויים יש ניסוי נגיד במדעי החיים, גם יכול להיות לכם כמה שלבים של הניסוי, וכמובן, אם יש לכם בסוף מוצר ביד, מוצר שעובד, אז כמובן אתם ברמת בשלות מאוד גבוהה. הדבר הבא, צוות, עוד פעם, זה הדבר, זה הנכס נראה לי הכי גדול שיש לכם אחרי הטכנולוגיה. אתם חייבים להיות תלותים, להשקיע בזה את הזמן, שנראה את הברק בעיניים שלכם, זה חשוב גם שזה יתבטא בכתיבה עצמה, וכמובן גם בהצגה. קישורים רלוונטיים, אם אתם הולכים לפתח תרופה חדשה, כדאי שתהיה לכם הבנה בתחום הזה, אוקיי? זה לא אינטרנט שכל אחד יכול לחשוב שהוא מבין בזה, יש תחומים שדורשים יותר כישורים, יש דברים שדורשים פחות כישורים. עבודת צוות, אם אתם יודעים לעבוד ביחד, אם הקמתם אולי בעבר עסק, שירתם בצבא ביחד, אתם שותפים בכל הפרויקטים, תכתבו את כל הדברים האלה, שאנשים ידעו שהם לא משקיעים על שני אנשים שיתחילו לריב אחד עם השני, אלא זה כנראה אנשים שיודעים לעבוד ולהסתדר ביחד. לא פחות חשוב מזה, שיהיה ברור מי עושה מה, מה הזכויות, מה המחויבות של כל אחד. לצערנו, אתם עוד יכולים להתעכל בזה. חס וחלילה, הקבוצה המתפרקת, של מי הקניין הרוחני, של מי הזכויות, נסו להגדיר לכם את הדברים האלה, להגדיר את התפקידים, מי עושה מה, מה המחויבות. דבר לא פחות חשוב, ואת זה אתם יכולים לכתוב ולהסביר, מה המחויבות של כל אחד. זה שונה, אוקיי, אם אתם אומרים, אני עכשיו רוצה להרים את המיזם ולראות מה יצא לי מזה, או אני כבר עכשיו משקיע 10 שעות כל שבוע במיזם הזה. זה שונה אם אתם אומרים שאתם כבר השקעתם בזה 10,000, 20,000 שקל במיזם, או שלא השקעתם אגורה. תזכרו, אנשים ירצו בסופו של דבר להשקיע בכם את הכסף, הם רוצים לראות שגם אתם השקעתם את הדברים. הרבה מאוד דברים, נתקלים בהרבה מאוד יזמים, שלא מוכנים להוציא 1,000-2,000 שקל מהכיס שלהם, אבל אם יגידו להם, תטוסו לסוף שבוע לטורקיה באותו מחיר, הם כמובן יעשו את זה בשמחה. הטיפ הכי בסיסי, כמו שאתם שמים תקציב לבילויים, טיסות, לא יודע מה, כל האקסטרות של החיים, שימו גם תקציב למיזם הזה. זה לא צריך להיות סכומים גדולים, אבל שיהיה ברור לאנשים שאתם מוכנים להשקיע, שנסעתם לאיזו תערוכה, שנסעתם לכנס, עשיתם חיפוש פטנטים שעלה לכם כמה מאות שקלים. הדבר הבא, מכיוון שבדרך כלל חסר למיזמים, ליזמים ניסיון, אתם צריכים שיהיה לכם אדוויזרי, גם יועצים וגם אדוויזרי בורד. חלק מהאנשים האלה כנראה יהיו מוכנים לעשות את זה בחינם, יש הרבה פטנטים, עורכי דין, רואי חשבון, שמוכנים לתת לכם את החודשים הראשונים בחינם, אולי תמורת אחוזים, אולי תמורת סכום נמוך עכשיו, במטרה שיקבלו יותר סכומים ברגע שתגייסו את הכסף. כמובן, עוד פעם, יש כאן עסקת שכנוע, אתם צריכים לבוא עם קאדר כזה של אנשים, בשביל שירחיב את הצוות שלכם וייתן גושפנקה שיש לכם כאן משהו. אני חושב שהרמה הכי מרכזית בעסק הזה, אם יש לכם עובדים קבועים, אם אתם אומרים שאתם, זה הדבר היחידי שאתם עושים, או ששכרתם שני מתכנתים, או יש לכם צוות שעושה לכם עכשיו איזה ניסוי, אז זה מראה באמת שיש לכם כאן מחויבות, שיש לכם...